הפרויקט הוא בעצם רובוט שוער כדורגל עצמאי. הרכבנו עליו מצלמה ושמנו עליו כרטיס עיבוד. הכרטיס מקבל את התמונה, עושה עיבוד תמונה, מבין איפה הוא נמצא, איפה המגרש ואיפה הכדור באופן עצמאי לגמרי. וברגע שהכדור יפנה אליו, הוא יזהה שהכדור הולך להיכנס לשער, הוא יחשב מתי הכדור מגיע אליו, מה המרחק שבו הוא צריך בעצם לרדת לביצוע עצירה, והוא יעצור את הכדור ויבעט אותו חזרה אל המגרש. הפרויקט שבחרנו זה מרשימה באפקה, וניסינו להתמקד במשהו שמעניין אותנו. אפקה מאוד עזרו לנו ובאו מאוד לקראתנו, ובעצם לפני שהבאנו משהו קונקרטי, אישרו לנו את הפרויקט ורכשו רובוט בעלות לא נמוכה, מתוך אמון שבאמת נצליח ונסיים את הפרויקט כהלכה. התכנון הפרקטי כרגע הוא השתתפות של אפקה בתחרות בינלאומית של רובוטים עצמאיים. טכנולוגיה שמפותחת למטרה הזו יכולה להשתמש אחרי זה לבניית רובוטים חכמים יותר ועצמאיים יותר, בעיקר רובוט שיודע להבין מה הסביבה שבה הוא נמצא ולגזור מזה מה הפעולות שהוא אמור לבצע.